Fast ein Zehntel des Gazastreifens ist heute im Besitz der Siedler. 3.500 Israelis gegenüber 650.000 Arabern, von denen nur wenige als Hilfskräfte beschäftigt werden. Ansonsten gibt es zwischen beiden Seiten kaum Kontakt, zumal Israelis mit ihren Attitüden an Kolonialherren erinnern. Besuchern wird gerne gezeigt, was aus dem besetzten Land, wie man hier selber sagt, gemacht werden könnte, wenn nur die Araber endlich Ruhe geben, tüchtiger arbeiten und möglichst ganz von hier verschwinden würden. Für eine problemlose Zukunft gebaut das Hotel Gush Katif. Weil momentan Gäste aus Israel ausbleiben, sollen Freizeitangebote die Siedler anlocken. Meist religiös militante Agrarpioniere. Die finanzielle Durststrecke glauben die Investoren überwinden zu können, wenn endlich besucherabschreckende Reportagen aufhören würden. חבל עזה הוא לא כל כך בוער, והמלון הוא נמצא, כפי שהתרשמתם, בגוש קטיף, בסמוך לחבל עזה, במקום שהוא מנותק לגמרי מהסביבה, מכל הבחינות. גם מבחינת האנשים שגרים בו, מבחינת העבודה שלהם, גם מבחינת הבילוי. במלון זה בהחלט בילוי. שהוא משרת לא רק את אנשי הסביבה, אלא גם את תיירים מכל מדינת ישראל. אני לא רואה סיבה לחזור לתנאים נקרא לזה, למצב שהיה קודם לכן. Die Siedler im Gazastreifen verdrängen gern das Gefühl, in einem Ghetto zu leben, von der Armee rund um die Uhr bewacht. Besuchern wird erklärt, hier sei alles normal. אתה גם לפעמים יוצא דרך השביל שיוצא החוצה מהכפר? מחוץ לגדר? לפעמים אני מחכה שם, יש שם חביות, שתי חביות, בכל צד. אני עולה על החביות ומחכה שם לאבא שלי. למה אתה לא יוצא מהגדר שם, מהמחסום? מהמחסום כי אסור. למה אסור? לא מרשים. כי יש שם, מסתובבים שם הרבה מכוניות של ערבים. לא, אנחנו לא מרגישים מבודדים בכלל. אנחנו נורא אוהבים את המקום. יש לנו, אם אתה תסתכל, יש לנו ממש ים קרוב. אני יודעת, כשלפני, אני במקום הזה, לא בדיוק פה, אנחנו היינו במושב קטיף קודם, לפני 8 שנים, שהיו רק 3 יישובים, עכשיו יש המון יישובים והרבה אנשים, ויש לנו סופרמרקט שלנו. איך אתה מרגיש פה בעבודה כאן? אני יודע. תפקע ערבי. עד הטייב, במבזות. אני מאמינה שאני צריכה לגור כאן וזהו. אם אני צריכה לגור כאן, כשאם יש בכל מקום בארץ, יש תאונות דרכים בירושלים, אז פה יש אינתיפאדה. מבחינתי זה אותו דבר. אולי נהרגים בתאונות יותר, וככל שאני אגור פה ואני אראה לכולם שאני חזקה פה, אז גם האינתיפאדה תשתנה. ככל שאתה חזק יותר, ירוצו אחריך. אתה חלש, יפילו אותך. בשבילי זה חוויה. חוויה לגור פה. גם מטעמים אידיאולוגיים וגם נוח, שקט, שלווה. לא מרגיש את הרעש מסביב. נוח לי. Das Rathaus im Siedlungsblock, in dem für die Zukunft geplant mit israelischem Pioniergeist gerechnet wird. אני ראש המועצה האזורית בחבל עזה, ובעיות לא חסרות כמו בכל אזור נורמלי שמתפתח. עיקר העיסוק שלי זה להביא לפה משהו יותר מתיישבים ולפתח מקורות תעסוקה על מנת שיהיה להם במה לעסוק. וכל יום צצות בעיות חדשות, וזה בעצם עיקר העיסוק, פיתוח האזור, הבאת מתיישבים. Der Stolz der Siedlung, die Talmud-Hochschule mit Militärausbildung. לגבי חבל עזה, הם תמיהות הלכתיות בקשר לעובדות היסטוריות, אותה מציאות של גבולות עולי מצרים.
בגבולות ההבטחה אין ספק שגם חבל עזה הוא שייך לארץ ישראל. בכל מקרה, בכל מקום שאנחנו מחזיקים בו, אנחנו מצווים גם לשבת ולהאחז ולהחזיק. ולכן אנחנו יושבים גם פה. מלבד העניינים הפוליטיים החשובים דווקא להחזיק בנקודות אלה. Araber bekommen sie kaum mal zu sehen, seitdem die Bauarbeiter weg sind, die ihre Schule, die Wohnungen und Treibhäuser errichtet haben. Niemand wird hier was weggenommen, behaupten Gemüsefarmer wie Jossi Fleischheimer, der an friedliche Koexistenz glaubt, an gerechte Aufteilung von Boden und Wasser. Palästinenser und Beduinen sollten den Israelis als Fortschrittsbringer dankbar sein. החקלאות הערבית פה באזור הייתה מפגרת ביותר. הם גידלו, כמו שגידלו לפני 200 או 300 שנה, באותן שיטות. לא היה פה שום פיתוח של חקלאות. מאז שאנחנו הגענו פה לאזור, אפשר לומר שעשו קפיצה של דור אחד או שניים. Seine Hilfskräfte sind kamerascheu. Aber der Siedler kann nicht glauben, dass Araber Probleme kriegen, wenn sie bei Israelis arbeiten. سلمى اسمعي بدهم يعني اسالك اذا في مشكله عشان الانتفاضه وفي البلغان هذا اذا في مشكله بيننا لبينكم كم سنين بتشتغل عندنا؟ מסתכל עליך. سلمى سلمى ها خايفة تتخافي؟ خافي لعندي مش لهم قولي لي أنا مش لهم ها מוטי, מי שומע? אתם בדרך הנה כבר? בפאזה, אני כרגע בדרך לגני טל, נמצא בצומת קטיף. האם קיבלת? אם אני אפחד פה, אני צריך לפחד בכל מקום בארץ ישראל. סך הכל זה הבית שלי פה, פה אני חי, ואין שום סיבה לפחד. אנחנו צריכים לנסוע, אז נוסעים, אין שום בעיה מיוחדת עם זה. מה גם שעיקר הבעיה מתמקדת יותר באזורים הפנימיים, הצירים הראשיים כמעט ואין בעיות. Für Nachrichtensendungen nicht mehr aufregend genug. Statistisch gesehen ja auch nichts Außergewöhnliches hier in Gaza. 5 erschossene Palästinenser in der Woche unserer Dreharbeiten hier. Eine nur schätzbare Zahl von Totgeburten nach dem Einsatz von Tränengas. 14 verletzte Jugendliche nach israelischen Angaben. Die Schrammen und der Stress der israelischen Soldaten sollen nicht unerwähnt bleiben. Das alles gilt inzwischen als normal. Neu sind nur aufmontierbare Plastikscheiben. Vom Autoverleiher in Israel getestet und empfohlen. Für künftige Fahrten nach Gaza.